שלום לכולם, שמי טובה, ואני אדגים היום צביעה של עץ לבן. כשמוכרים צבע ישירות על העץ, מקבלים לפעמים תוצאות צביעה לא אחידות, של כתמים ופסים, כמו שאתם רואים פה. אחת האפשרויות להגיע לתוצאות יותר טובות היא למרוח את העץ בסילר לפני שצובעים אותו, כך שמגיעים לתוצאות צביעה יותר אחידות והרבה פחות הפתעות. שימו לב להבדלים. שתי פיסות העץ האלה נצבעו בדיוק באותו גוון. בואו נראה כיצד עושים את זה. שלב ראשון לפני צבע זה שיוף. העץ צריך להיות כמה שיותר משויף. משייפים קודם כל בנייר בינוני, לאחר מכן משלימים את העבודה בנייר עדין יותר. את השיוף רצוי לעשות בכיוון הסיבים על מנת לא לשבור אותם. עכשיו אנחנו מוכנים לשלב הבא, שזה שלב הסילר. סיימנו את השיוף ואנחנו עכשיו בשלב של הסילר. אני מרחת אותו בבדים ואני משתמשת בסילר של חברת טמבור. אני מרח אותו על העץ בצורה נדיבה. אם אתם משתמשים בסילר, תמיד תהיו עם כפפות ותדאגו להיות בחדר מאוברר. הריח מאוד מאוד חריף ולא כל כך נעים. למרוח בנדיבות על כל העץ, לנגב את העודפים. סיימנו ועכשיו ממתינים 15 דקות, זה מתייבש די מהר. הצד של הסילר יבש ואנחנו מוכנים עכשיו לשים את הגוון. סיבים קופצים החוצה ולכן מומלץ מאוד עכשיו לתת עוד שיוף קל, על מנת שפני השטח יהיו ממש חלקים. אני אצבע בצבע מספר 5, ואני משתמשת בניירות מטבח במקום במברשות, זה הרבה יותר נוח, אפשר לזרוק אותם בתום השימוש. נספוג כמות נדיבה של צבע ונמרח אותה על העץ. למרוח טוב טוב, לא לפספס שום נקודה. נמרח את הצד של הסילר ועוד מעט נמרח את הצד שהוא ללא סילר. כאן הצבע בא במגע ישירות עם העץ, כשאין שוב שכבת הפרדה. וכך, כיוון שהעץ הוא חומר טבעי, יש מקומות שיספגו יותר צבע, יש מקומות שיספגו פחות צבע, מה שגורם לתוצאה כללית של חוסר אחידות. והנה אנחנו כבר רואים את הכתמים. וזה בדיוק מה שהסילר בא למנוע. הסילר מאוד מצמצם את אלמנט ההפתעה. רצו לנגב את כל העודפים של הצבע מהעץ על מנת שלא יישארו גבעות. סיימנו ואנחנו רואים שבאמת יש הבדל. הצביעה כאן הרבה יותר אחידה, וכאן יש לנו אזורים של כתמים. הצביעה טיפה יותר גסה. בשלב הזה, אם רוצים להגיע לצבע יותר עמוק או יותר כהה, לחזור על אותו תהליך עוד מספר שעות, 8 שעות, כשהצבע ממש יבש, ולחזור לכל שוב. אפשר בסוף גם למרוח לק.